קיבלת ירושה? זכית בלוטו? יש לך איזה צ'ק אולי שאתה צריך להפקיד או מזכורת שאמורה להגיע? עכשיו רק נשאר לך לבחור באיזה בנק אתה רוצה להשקיע. על מי אתה הכי סומך? מי ידאג לכסף שלך? ומי ייתן לך את התנאים הכי טובים? ובכן, זה לא באמת משנה. עם פאק לאומי תוכלו לבצע מגוון פעולות פשוטות ולקבל שירות אמין תמורת תשלום סמלי. מה זה תשלום סמלי, אתם שואלים? תשאירו את זה לנו. אנחנו כבר נדאג שיגיע לכם תדפיס מפורט עד הבית שיסביר לכם בדיוק על מה אתם משלמים. אנחנו בפאק לאומי שואפים את בקדמת הטכנולוגיה ומציעים את שירותנו באפליקציות, באתר האינטרנט ומגוון עמדות פקומט אשר פרוסות ברחבי הארץ לשירותכם. אצלנו בפאק לאומי אוהבים לפנק, לפנק. נעמיס עליכם שוברי קנייה, מבצעי 1+1, דילים אטרקטיביים. העיקר שתחשבו שאנחנו אוהבים אתכם. פאק לאומי דוגלים בצמיחה ובשיפור מתמיד. במידה ויש לכם משהו להגיד לנו, שנתקלתם באיזושהי בעיה, אתם מוזמנים לפנות אלינו במוקד ארצי. שעות הפעילות הן בין ימים א' בין השעות 8 עד 8:10. פאק לאומי, הכסף שלכם בידיים שלנו.